חלק הארי בכל נעמת פלוס, בכל הסל הזה של נעמת פלוס, מבחינתי לפחות, זה ספריית פיג'אמה. אנחנו הכנסנו את ספריית פיג'אמה, נכון, לכיתת הבוגרים, אינשאלה גם לכיתות האחרות. הילדים מקבלים לאורך השנה כ8 ספרים, ואנחנו מגוונים אותה בהמחשה. זו חגיגה אמיתית. כל נושא ספריית פיג'אמה, אתם יותר ממוזמנים להיכנס לאתר של ספריית פיג'אמה ולהתרשם שם מפעילויות לא רק של מעון ביאליק, אלא בכלל. הילדים נרגשים, מקבלים את התיק ואת הספר והולכים הביתה והם אחראים מספיק להגיד, יסמין ביקשה את התיק בחזרה כדי לקבל את הספר הבא. תמיד הוא מאוד תואם את התקופה, אם זה באביב ואם זה ביום המשפחה, נשיקות וכולי וכולי. תחוו את זה, אתם תהנו, אני פשוט מבטיחה לכם, כשאני מדבר על ספריית פיג'אמה אני נרגשת.